לאחת מהמלונות הטובים, ואנחנו עכשיו רואים את אחת מהם, את הסוויטות שיש כאן, ויש לנו פה שני חדרי הישיבה, כן? אז זה קונקשן. זה כאילו שני חדרים שמתחברים אחד לשני. יש לנו כאן את הסלון, שגם אפשר בו להתארח בדיוק. פה חדר משלה, עם החדר הארונות. וגם יש פה פינת קפה, יש משקולת מכל מיני ששומר על